בבקשה. תולדות ישראל, 14 ביולי 2015, אריה אריאל, מסעודות יצחק, ראיון רביעי. ואחרון. אנחנו בעצם עומדים בנקודת הזמן שכפר ציון עולה באש. אתם רואים שכפר ציון עולה באש, אתם מבינים את המצב, ואתם מתארגנים עכשיו. כן, מתארגנים לשבי, זה... לא הייתי אומר, לא התארגנו שום דבר. מאמצע הלילה שקיבלנו את הפקודה, שאנחנו בבוקר נמסרים לליגיון, מה זה? כמה שעות? מה ש... אתה רוצה רגע לספר אבל על קבלת הפקודה? איפה הייתם? מי נתן את הפקודה? עכשיו, טוב, זה בסדר, זה אפשר. על התגובה אני אמרתי לך, לגבי מה שהיה בין צורים, שהתחלנו לנגן באקורדיון וכולם שרו, משום שכולם הרגישו שדבריו של, מה יש מו? מוש. שדבריו של מוש מתעמתים. שאנחנו נדע שאנחנו נשמור על המקום הזה, ופה יהיה קרב כמו מצדה. כך הוא אמר, תדעו לכם, אתם עושים מצדה שנייה בדורנו אנו. כך הוא אמר, אין, זה, אצלו היה ברור. הוא היה בכל זאת מפקד הגוש, והיהודי נחמד מאוד, מוש. אין, וזה ה... המצב היה. עכשיו, ואנחנו, כמו שאמרתי, היה לנו בור באמצע המשק, שהוא היה אמור להיות המקלט הבטוח לתושבי המקום. לא הספקנו לגמור אותו, כי הכל היה לחצוב בתוך הסלעים האלה. זה היה... כל 10 סנטימטר עומק, זה היה שבוע עבודה. זה לא הלך ככה, אין? אז אני אומר, כאן הייתה הבעיה. עכשיו, ואני מוכרח לומר שכמה שזה נראה משונה, אבל דווקא השירה הזאת שהייתה והניגון ששרנו, העלה את מצב הרוח ונתן להמשיך להילחם בצורה כאילו שאנחנו לא יודעים שיש לזה סוף. אין? אבל שוב פעם, זה היסטוריון שיכול לנתח איך חושב בחור צעיר בן 18-20 במקרה כזה, או איך חושב אדם מבוגר במקרה כזה. אין? זה פשוט התאים לגיל שלנו מבחינת ההתחשבות במצב ולהמשיך להילחם ולהמשיך זה. זה יהיה. לא, אמרנו, אנחנו ננצח אותם בסוף. אין? ככה, נו. ננצח אותם בסוף היה נחמד מאוד. עכשיו, הקשר בינינו ובין ירושלים היה או באיתות לילה, כן? או היה לנו רדיו קטן על סוללות שהוא עוד עבד לפעמים ויצר קשר. וביום גם יכלו אפילו לראות מורס ודגלים. אבל העיקר היה באמת זה שהצלחנו לעורר את הצוללה ויכולנו לדבר עם ירושלים. עכשיו, הבעיה הייתה יותר, כמו שאמרתי, העניין הוא שכשבהגנה אומרים לך
שם יש נשק. לך אין, אז יש שם, הם, יש, הם, הם ישמרו עליך. הדבר הזה היה נתון שהאמנו בו, וזה נתן לנו, בוא נגיד, כוח להמשיך ולחשוב באותה שיטה שיש נשק. לא קיבלנו אותו עכשיו, נקבל אותו אחר כך. אין, אבל זה לא... וזה... כל זמן שאתה נלחם ויש סיכוי, אבל כאן גם כשאתה לקראת הסוף, שאין לך במה להילחם, זה קצת היה חבל שאמרו לנו ככה. אבל ללוקים פתרונים. אני לא יודע. הדבר היה ברור אחר כך שאנחנו, יהיה לנו קשה לעמוד נגד צבא כמו הליגיון הערבי, שמפקדיו אנגלים, היא בין המארגנים של... למעשה לא, היא המארגנת הראשית, אבל בין המארגנים של איך נגיד, הפנייה לאנשים לדבר או משהו כזה על מותה של תמר. היא מארגנת את העסק. או דרך אתר או כך, אני חושבת איזה אנשים מתאימים, ואני יוצרת איתם קשרים, טלפונים ותאומים רבים רבים, וברגע שיש אישור והם באים לתאריך ומתאים להם כל הסיפור, אז יש... לא אכפת לי אפילו שתגמרי את העסק הזה בדברייך, ותספרי על מה אנחנו עושים. אנחנו בעצם בערב, אחרי שבן צורים מבינים, ואחרי השירה סביב הבור, והקשר עם ירושלים, ואנחנו רוצים לשמוע על פקודת ה... סיפרתי לכם על הצלחות וכל זה. כן. וזה נמצא בפנים. כן. אז טוב, בסדר. בוא נאמר ככה. אנחנו עשינו מעין הגנה היקפית, אבל זה מעין הגנה היקפית. ובכל זאת היינו. תפסנו נקודות, חירבה צוויר, זאת החירבה שנמצאת. אם אתה הולך מאלון שבות, בדרך האבות, מכירה את זה? לא מכירה היא. ישנו שביל בראש הגבעה, ומוביל אותך מגוש עציון עד ירושלים. וזה שביל שנעשה בידי אבות אבותינו. כן? עכשיו, איך אני אומר? עכשיו, הדרך הזאת היא הייתה ידועה. הרומאים השתמשו בה, והיא מסומנת בכביש הרומאי על ידי אבנים עם קילומטרים. אני לא זוכר מאיפה הם יצאו. אבני מיל. כן, אבני מיל בדיוק, היא מסומנת, ולא זוכר בדיוק מאיפה הם יצאו. אני לא יודע אם זה היה מירושלים לשם, או לירושלים, אני כבר לא זוכר את זה. אבל זה היה מסודר, כבר בהיסטוריה. אנחנו לא היינו צריכים לשבור את הראש, רק לחשוב, מה שאנחנו מוצאים שייך גם לצד ההיסטורי. וזה באמת היה משהו, והוא עד היום. עד היום אתה יכול לראות בדרך אפילו, איך אומרים,
נו, מקוואות. יש בדרך מקוואות מסודרות, ומקוואות שמסודרות לפי הלכה. משום שהם חשבו על מה? על העלייה לירושלים בחגים, וזה זרם של אנשים. אז הם בנו בדרך כמה יש, ויש מקום, איך, איפה זה נמצא, קרוב למה? הייתי אומר, מול בית לחם. מול בית לחם, יש שם על הגבעה עשרות מקוואות. עשרות. אנחנו הלכנו לשם עם, נו, מה שמו? מכפר עציון. אריה רוטנברג. מכירה אותו. אז אנחנו הלכנו איתו שם ועברנו את כל לא את הכל, את חלק מהמקוואות שהיה שם בדרך. וראינו איך חצבו, איך עשו את זה. זה מדהים במקלים שהיו אז. זה הרי עבודת כפיים ממש. והם עשו שכל עולה לירושלים ייכנס לאזור בית המקדש מטוהר. זה יפה, יותר יפה מיפה, אני לא יודע איך להגיד את זה. איך הם חשבו שהניקיון האישי של כל אחד מהעולים חשוב. אין? וזה, הם באמת שמרו על ניקיון האנשים, והיה מסודר. אז אתה סיפרת את זה בגלל דרך האבות, אתה רצית למקם אותנו באיזה חירבה שאתם תפסתם ושלטתם עליה, זה, בין אלון שבות. זה הסיפור השני. כאשר השיירה שבאה מירושלים, היא הגיעה לכפר עציון, משהו קרה שהתמהמהו קצת. אילו היו חוזרים מיד בחזרה, יכול להיות שהעסק היה אחר, אבל הם חיכו 4 שעות. הם התארגנו להמיס מפה דברים, וכל הדברים שהיינו צריכים, כאילו שבזה תלויה המערכה, מה שהם לוקחים. ולצערי הרב, שילמנו בדמים על ההתמהמהות הזאת, ואני אומר, שילמנו בדמים בשיירה, השיירה הגדולה שהייתה, שנסעה לי מירושלים לגוש, ומהגוש חזרה לירושלים, אז רק חלק קטן מהשיירה שחזר לירושלים, חזר חי. חזר לירושלים. חזר לירושלים. היתר עשו אחור פני, חזרו לגוש. זה שיירת נבי דניאל, נכון? איזה שיירה זו? שיירת נבי דניאל. שיירת נבי דניאל. זו הייתה האחרונה. כן, יכול להיות. שזה באמת השיירה הזאת. כל פנים, המצב שבו היינו הלך ונהיה רע. מדוע? כמו שתחמושת ונשק הלך ופחת, גם מזון הלך ופחת. אין חוכמות. מה שעשו בהתחלה, השיירות היו מביאות מירושלים אוכל או מביאות מים, אז את הדברים הבסיסיים היה לנו. אחר כך הייתה בעיה. היינו צריכים למדוד במשורה את מה שאנחנו מחלקים, וזה החזיק כמה שזה החזיק. אין פה מה לעשות. יותר גרוע היה שהייתה לנו מאפייה. המאפייה הייתה בכפר עציון. ושני חברים שלי מהפלמ"ח, סמיון וצפופה, את השמות שלהם אני לא אשכח אף פעם, הם הכינו מוקשים נגד רכב. שחשבו שאם הם יתקפו את כפר עציון,
מכיוון השער, הם יניחו מוקשים לפני כן בשביל. אבל קרה אסון, ומשום מה, ברגע לפני האחרון, הוא הוריד את הנוקר במוקש שהם הכינו, ואני נשכח שהמוקש זה 5 קילו חומר נפץ. כן? אפילו שזה כוח חומר נפץ של ההגנה, אבל זה חומר נפץ. 5 קילו, והוא ידע, סמיון, ידע שהוא ילך. הוא לקח את המוקש עליו ורץ לפתח, לצאת מהבניין. הוא הגיע לפתח. היינו צריכים לאסוף את החלקים שלו בחוץ, חלקים קטנים. הוא התפרק לגמרי, לגורמים. וצפופה שהיה אחריו, ראה מה קרה לחבר שלו. עכשיו, הוא ניצל. הוא נפצע, קשה, אבל הוא ניצל מהסוף המר של סמיון. מיד סידרנו עם המרכז שבאווירון הראשון שיטוס לתל אביב, אנחנו מעלים אותו על האווירון, שיראה את האימא שלו ואת האימא של סמיון, וכך היה. הוא הגיע לתל אביב, היה עוד שבוע בחיים, אמר שלום לאימא שלו, ונח. והוא הלך לעולמו. זה, ועכשיו, וזה קלקל לנו גם. זה קרה במבנה של המאפייה? כן. זה מה שרצית להגיד הרגע. זה קרה בדיוק במבנה שהמאפייה הייתה קשורה אליו. כן? נו, וזה... אני לא יודע מה עשו, איך הם עופו לפני, כשזה לא היה להם. כן? הם בטח חיפשו איזושהי דרך לאפות במינימום שבמינימום, שיהיה להם. לא, זה... כאן נכנסת, נכנס סיפור שלי, אבל זה לא סיפור של גבורה, זה סיפור שהייתי חצרן, והייתי כל ערב נוסע על החמור לכפר עציון, להביא לחם לעין צורים. ובכפר עציון כל פעם היו אומרים לי, איך אתה הולך לבד מכפר עציון לעין צורים? אתה משוגע. מה אתה עושה? למה אתם לא באים כמה חבר'ה איתך? אמרתי, תראו, יש לי נשק. מה היה הנשק שלי? סטנץ. לא, סטנץ זה תותח. פיבי. פיבי. איך זה נקרא? פרבלום. כן, פיבי. יש לזה שם באיטלקית. פיסטולה ברטה. אני... מה פתאום? פיסטולה ברטה, זה הפיבי. היה לי אקדח כזה קטן, היה פה מאחורנית. אבל מה? אני אגיד את האמת. שהוא נתן לי תחושה שאני חמוש. מה יש לדבר? אני הולך עם נשק. אין? טוב, אלה הם התחושות, לא אגיד הטיפשיות, אבל בגיל מסוים כל דבר נראה לך שזה יחזיק. אין? זה עזר לי כשעברתי את חירבת זכריה על ידינו ושמעתי את הרובה ננעל ואמרתי לו, יא אברהים, עוד פעם אחת אני שומע את הרובה ננעל, וואלה אני בתוחק, אני יורה בך. מה אני יורה בו? פיבי, פיבי 15 מטר הטווח. אני אומר לו, שטויות. אבל הוא אמר לי, לא, לא, יאללה, ידיב, הד על אחר ורה. זה הפעם האחרונה. כן? אני הכרתי אותו. כן? הכרתי אותו עוד יותר יפה. את היית כשאנחנו הכרנו בטיול דרך האבות. זה סיפור. איך ערבים זוכרים?
ויהודי לא זוכר, מה לעשות. אנחנו... פגשתם את הזקן מחרבת זכריה? מחרבת זכריה. הוא שכב במיטה, הוא כבר היה על ערש דווי. והוא אומר לבן שלו, תגיד לאריה שיבוא. לא לאריה, אלא לחוואג' ג'דיד. זה משהו אחר. ואני באתי אליו. הזקן הזה זכר אותי עוד מהתקופה, הרי כמה זמן זה היינו? שנתיים אחרי זה, משהו כזה. הוא זכר הכל. אני יודע שאני... הוא כל כך שמח, הוא היה מוכן לנשק אותי, אני לא יודע מה, שאני זוכר אותו. שאני אומר חוואג'ה אברהים. אין? זה... טוב, זה... לא נורא, זה מה... הדברים הקטנים, האנקדוטות בחיים שלנו שם בגוש. אבל זהו. על הקרב האחרון בגוש. על הקרב דיברנו, אנחנו עכשיו בפקודה שהתקבלה מירושלים. שנופלים בעצם לידי הליגיון... נכון, עכשיו ככה. אז הצלחות, אם ככה כבר אתם יודעים, שזה... מי עשה את זה? יהודה טייכמן. הוא עשה את זה. אני זוכר כל אחד מה הוא לקח על עצמו. הוא בחור היה חברמן, שהוא היה מסוגל להניח צלחות הפוכות. זה משהו... אבל זה טוב, טוב שזה היה, משום שהאנגלי פחד פחד מוות. שאם הוא יבוא אלינו, והמוקשים האלה יתפוצצו, אז הוא גמור. והוא אמר לדני מט, דני היה על, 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 הגג, על הגג של חרבת זכריה. על הגג הוא היה. והוא אמר לאנגלי, אם אתה לא מסובב את התותח, אני מכניס לך פגע של פיית. והאנגלי ידע מה זה פיית. אין חוכמות. אז מיד התותח הסתובב, ואז הוא אומר, עכשיו אני יכול לדבר איתך. ואז האנגלי אמר לו, אני נותן לכם שעה, ואתם מתארגנים, ושמים את כל הנשק באמצע המחנה. וכאן הייתה ההפתעה הגדולה של האנגלים, אנגלי. הוא בכלל לא חלם שאנחנו ניתן לו נשק כזה. מה היה לנו? היה לנו סטנים. היה ג'יפט, שזה רובה איטלקי קצר, ששכן במדבר כמה שנים? כמה שנים? מתי המלחמה הייתה? מ-39? עד 45. 6 שנים. מתחילת המלחמה. כן, 6 שנים שהם היו שם. 5 שנים. 5 שנים נשק אפס, מונח במדבר, איך קוראים? לחות עצומה ויובש עצום. כל הנשק היה חלוד. זה לא נשק כבר היה, אבל הוא ירה. לא כל כדור, אבל הוא ירה. נו, איפה אני עומד? בנשק, אתם עושים הרבה של הנשק, ואנגלי היה מופתע מהכמות המועטת. כן, אנחנו אמרנו לו, אוקיי, אנחנו נוציא. עכשיו, קודם כל, כל נשק שהנוקר היה נוקר חיצוני, שברנו את הנוקר. הסטן, לא יכולת לשבור. כי הסטן, הנוקר נמצא בתוך הגוש הפלדה שנוסע הלוך וחזור. אז יש לו שם שקע ונקודה קטנה בולטת, שזה הנוקר. אז זה היה הנשק. בסדר. והוא עומד ומדבר איתנו, והרימה מתרוממת. אני חושב שזה היה המקסימום גובה של הערימה, עם כל הנשקים, עם האיטלקים, עם הקנדים, עם האנגלים, הכל, זה היה הערימה של הנשק.
וכשאנחנו אומרים לאנגלי, well, we think that's it. That's all what we have. שזה מה שיש לנו. אז הוא אומר, and where are your guns? איפה התותחים שלכם? אמרנו, תותחים. אם לנו היה תותח אחד, אתה לא היית פה. ככה אמרו לו. והוא השתגע. הוא שלח סמל אנגלי עם חייל ערבי, שיעברו בחדרים לראות אם יש נשק. והוא חוזר ואומר לו הסמל, that's all what they have. זה הכל. אז מה הוא אמר? זה אני לא אשכח את זה עד היום. הוא אומר, הלוואי והיו לי חיילים כאלה. איך הוא אמר? שאנחנו נלחמים עם כלום. עם כלום. זה נשק. זה לא נשק למלחמה. זה צעצועים. אין? ואם היה לי פיבי קטן, ואם זה ירדתי עד קרוב לנחלים, עד שלא כיסו אותי באש, לא עזבתי את המקום. ואז חזרתי הביתה. כשראיתי, אני טיפש. מה, עם האקדח הזה, מה אני אלחם? הם יורים עליי ברובים אנגלים, כן? ליאנפילד, אם אתם זוכרים את השם הזה, ליאנפילד זה שם הרובה האנגלי, וטוב, אז איך אני אגיד, נסכם, זה היה המצב. הוא לאט לאט חדר לו לראש שאנחנו חיות אחרות, לא הערבים שלו. כן? אם אנחנו מסוגלים עם הנשק העלוב הזה להחזיק מעמד רק מול האלף הרובים שיש לאלה שתקפו אותנו, הרי זה היה שחור מהערבים, כל העמק. שחור. למה? יש אצל הערבים דבר מעניין. הם קוראים לפזעה. פזעה זה יוצאים לקרב. והם באים. וכל ערבי שמכבד את עצמו, יש לו נשק. אין ערבי שמכבד את עצמו ואין לו נשק. זה לא צריכה להיות מלחמה. הייתי בטיר הצבי, לא הייתה מלחמה. אבל כל ערבי היה לו נשק. ונשק תמיד ארוך קנה. לא על האקדחים, מי מדבר על אקדח, זה לא נשק. אבל כשיש לך או רובה אנגלי, או רובה קנדי, אז זה משהו אחר לגמרי. טוב, איך אני אומר? למדנו מזה, אבל למדנו על בשרנו. קשות. זה היה נשק, ונתן לכם שעה, אני יודעת שאנשים לקחו כל מיני... אין לך בעיה. לחכות לך, כן? לא, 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 שאלתי... מאיפה אתה הולך? הוא יעשה סיבוב, אל תדאג. טוב, בסדר. אני אומרת, הוא נתן שעה להתארגנות, אנשים אספו, כל אחד אסף לעצמו איזה משהו, אתה זוכר מה... כל אחד. מה אני אספתי? קודם כל... עם מה הלכת לשבי? עם התפילין, עם סידור, עם מחזור, וכן, תליף ותפילין, שיוכל להתפלל, זה העיקר. אחר כך לקחתי גם, היו לי ספרי היסטוריה, כמות, זה דודי נתן לי במתנה, וזה היה משהו, אבל הלכתי איתם חצי הדרך, מעין צורים עד למטה, בחירבת זכריה, עזבתי את הספרים הכבדים, והלכתי עם הזה. וכאן קרה דבר מעניין. היה לי רימון יד איתי. את הרימון הכנסתי לכיס האחורי במכנסיים ולא עזבתי אותו.
עד חברון. כשבחברון נכנסנו לחדרים, ואומר הערבי, אם מישהו מכם יש לו רימון, או יש לו אקדח, או יש לו זה, עכשיו זה הזמן להחזיר את זה. אך אם אני אמצא אחר כך את זה אצלכם בפנים, אני הורג את מי ש... אז הזדקת. אז הזדקתי, לא הייתה לי ברירה, כי... לא היה לך לאן לברוח, אתה נמצא במשטרה, זה חדרים, כן? בחדר בגודל הזה ישנו 50 איש. אנחנו ישנו כולנו על הרצפה, על מחצלת, וכאשר אחד הסתובב, כל הטור הסתובב. כי ישנת צפוף אחד על השני. אמרתי לך, אני יודע אם אמרתי, שאני יצאתי לעבוד בחוץ, בשקם, בנפי הערבי. כן. עכשיו, לא, זה כבר המקום, לא צריך להאריך יותר מדי. נו. אני נבחרתי אחרי שהחזירו בחור אחד, לא חשוב מאיפה, החזירו אותו פנימה. החזירו אותו, ואתה בגלל שאתה... ואז שאלו בבין המשקים, מי יודע פה ערבית? אז החבר'ה שלי מהנצורים אמרו, אריה מדבר ערבית. בסדר, אז קראו לי מהמפקדה, אמרו, אתה יצא לעבוד בשקם, בנפי. יצא לעבוד בשקם, נחמד, קדימה, אני יוצא. ואחר כך סיפרו לי בערב, למה פתאום אני החלפתי את הבחור מירושלים. אז אמרתי, אצלי זה לא יקרה. אבל קראו לי הרבה דברים אחרים. זה כן, אני לא החכם הכי גדול, ועשיתי משהו שכמעט הביא לי אותי לידי מוות. מהקצין הירדני. הקצין הירדני היה למעשה מפקד של, איך אני אגיד? פלוגה. פלוגה של תותחנים. הוא היה עם התותחים שלהם. אבל עבדאללה לקח אותו ומינה אותו מפקד המחנה השבי. והיו לי איתו פעמיים תסבכות עם הקצין הירדני. מה היה? פעם אחת אני שומע את הרדיו על יד האוזן, ככה אני שומע. אבל החדשה הייתה כל כך חדשה טובה, אז לא כל כך נזהרתי. ברגע האחרון שכמעט עבר את הדלת, סיבבתי את הכפתור. אז הוא בא אליי ואומר לי, יא חוואג'ה, אם תשמעת כל אל הגנה, אתה שמעת את כל הגנה. אמרתי, לא, אני בסמע מן עיראק או מן... אני בחיב רני, אני אוהב מנגינות. והוא אומר לי, דאללה, דשר, דשר, אני בערף, אם תשמעת אל הגנה. אוקיי, אמר, אמר. אבל מה הוא עשה? הוא הוציא את האקדח שלו, היה לו אקדח עם קאט משן של פיל, לבנה, אקדח יפה. עד היום אני רואה את האקדח לפני העיניים. הוציא את האקדח, כיוון אותו אליי, אומר לי ככה, זה פעם אחרונה שאתה נוגע ברדיו. אם אני אבוא הנה עוד פעם ואני רואה אותך על יד הרדיו, אני יורה בך. ככה אמר לי. בסדר. והוא הלך. הסמל של הלגיון שהיה בפנים, הרי אמרתי שזה היה מטבחון קטן, ואנחנו הכנו כוס קפה לכל חייל ירדני שבא לשתות. הקפה היה כוסון כזה קטן. הקפה שחור וצמוד, סמיך מאוד. טוב. אה
אני נכנסתי אליו, אז הוא אומר לי, הבדואי הזה אחראי על המטבח. ידיב, אתה מה פטרפו? אתה לא מכיר אותו. דיר בלק. טוב, אז אני אומר, מה קרה, מה קרה? אז הוא אומר, תשמע, יש לך מזל. בלילה היה טלפון מאבדאללה, לקצין הזה, שהוא מפקד המחנה שלנו, בחברון. הוא אמר לו, אם תיפול שערה אחת מראשו של אחד השבועים, אתה תהיה קצר בראש. זהו. וזה ירשים אותו מספיק, מה שאמר לו אבדאללה. ובגלל זה הוא היה כל כך נרגש אליי. אבל אני לא שמעתי לו, והמשכתי להקשיב. אלא הייתי יותר זהיר. אז שמעתי, עד הסוף. אני עוד זוכר, כוחותינו הפציצו את נבי סמואל, כן? יש מקום כזה, נכון? נבי סמואל, בדיוק. כוחותינו הפציצו את נבי סמואל. כעבור, לפני כן, כבר אמרתי שכשהיינו בכפר עציון, כשאני הבאתי את דוד, ואני הסתובבתי בין הפצועים, ופתאום אחד אומר לי, אריה, מה אתה עושה פה? אנחנו שתי אריות מאותה כיתה בבית ספר. אריה ברמן, אני עוד זוכר אותו. והוא בא אחר כך כל שנה לזיכרון לנופלים בהר... הוא בא, הוא היה בסדר. הכל פנים, נו, איך... כן. לספר על משהו שקרה שם בחברון. כן, עכשיו, נכון. אז עכשיו, נאמר ככה. אני הקשבתי. מדוע? כי אלה היו האוזניים היחידות לכל השבועים. אני כל הודעה ששמעתי, העברתי מיד למפקדה. והמפקדה דיברו עם החברים שלהם, וזה עבר מפה לאוזן. ככה זה העלה את המורל, שאנחנו הפצצנו בזה. ואני שואל אחר כך את אריה ברמן, החבר שלי, איך מפציצים מהאווירונים הקטנים האלה? אז הוא אומר, פשוט מאוד. למפציץ יש ארגז לפני הרגליים, בארגז יש רימונים. אתה לוקח רימון וזורק על הערבים למטה. זו הייתה הפצצה. זאת הייתה הפצצה. תאמיני או לא, אבל לא היה שום דבר. זה היה ארגז עם רימונים. והוא היה תפקידו לקחת את הרימון ולזרוק אותו. וזה עשה הרבה. קודם כל רעש, ודבר שני, נפגעו מזה אנשים, כן? תלוי איזה גובה אווירון טס, הזמן של 3.5 שניות שמגיע עד למטה מאז שאתה פתחת את ה... את ה... את ה... נצרה. מה? נצרה? אוקיי, נצרה. אני רציתי להגיד את הנוקר, אבל זה בסדר, נצרה, אותו דבר. אז זה היה. עכשיו, עד שהיו מקרים שאני לפעמים מתלבט אם לספר. משום שאולי את זה לא תכתבו. אז לא, מה שאתה לא רוצה, אנחנו... לא, אני חושב שאולי נקר. אני רציתי לשאול אותך, אריה, אתה כן. דילגת על זה, אבל רציתי לשאול אותך על הדרך לחברון. איי, אם איי. אתה זוכר אותה. ודאי. לא רק שאני זוכר. אני רוצה שתתאר לנו אותה, אבל אני רוצה ככה. שתתאר אותה לא סתם. אני רוצה בגלל שהראיתה כילד היית בחברון. נכון. אז גם האם הדרך הזו הייתה מוכרת לך? האם... לא. הייתי ילד קטן. בואי נגיד ככה. אמרתי לך, היה לנו בית חורשת נעליים. נכון. ביפו. נכון. ולאבא היה חבר
בחברון, שהוא אסף אורות שעיזים. אז את כל זה סיפרנו. כן, עכשיו רגע, עכשיו. אז כל חופש, אביה שואל אותי, נו, אתה רוצה לנסוע איתי לחברון? ואני תמיד עניתי, כן, למה לא? כן? מה ההבדל בשבילי אם אני משחק עם הערבים של חברון או עם הערבים של יפו? בשבילי היה אותו דבר. על כל פנים, היו לנו הרבה, אחר כך, טאושות. טאושה זה קרבות ביני ובין הערבים. אני כילד עם הערבים, הם לא הסכימו למה שאני רוצה. אנחנו הולכים יום שישי אחד, יום שישי זה היה. כן, אני חושב שזה יום שישי. יום שישי אחד, הופיעה משלחת ארכיאולוגית בריטית. מה? סיפרת לנו על זה, שהצטרפתי, הצטרפנו, שאבא, הוא לא פחד מערבים. לקח את הערבי שאמר לו שאתה לא יכול לעלות, תפס אותו בחולצה וזרק אותו מכל המדרגות, למטה. הערבי לא עלה יותר, פחד. וואלה, הוא מג'נון, עד אל יהוד מג'נון, היהוד איזה משוגע, הוא זורק אותי מהמדרגות. אבל אבא ידע שעם ערבים כוח מדבר הכי טוב. שום דבר אחר לא. כוח מדבר טוב. טוב, העיקר. אבל מה קרה כאן? יש לנו עכשיו במשפחה. מישהו מחברון. מישהו מחברון. ועשית את הסיור כן, וזכר. כן. כל זה מסופר. מסופר. או, יפה, אני כבר שכחתי מה שאמרתי לכם. לא, אני זוכרת, בגלל זה שאלתי. אז עכשיו הדרך לחברון מי אין צורים? הדרך לחברון מי אין צורים? הערבים עשו פאזה. אמרתי לך מה זה פאזה? קריאה המונית לבוא עם הנשק וככה וככה. טוב, אז מה קרה? כל הדרך בגוש, כשירדנו מעין צורים, הגענו לחירבת זכריה, כל העמק היה מלא ערבים, שחור לגמרי. מלא ערבים. לא פחדתי מזה שזה מלא ערבים. אני הייתי רגיל לבוא ליום חג שלהם, וזה לא הייתה בעיה. אבל זה כבר היה קשור למלחמה. והבנו שפה הולך להיות משהו רציני. והם התחילו לירות עם הנשק שלהם לשמיים. פזעה, יעני, עושים... והאנגלים אמרו להם, אתם לא יורים. מי שיורה, זה החיים שלו בסכנה. שוב אותו דבר, למה? כי קיבלו פקודה מאבדאללה, לשמור עלינו. ולהביא אותנו חיים למחנה השבי. כאשר נסענו בתוך ההמון הזה, ההמון הערבי התקרב למסעית. וזה היה כבר סכנה שהם יהרגו את האנגלים ואחר כך ישלטו אותנו. והקצין הבריטי נתן הוראה אש. וכל הערבים שהיו על יד האוטו, או הרג אותם או פצע אותם קשה. הוא לא שם לב לשום דבר. אומר, אמרתי להם לא לבוא ליד האוטו. התקרבו לאוטו, שימו בחייהם. אין, אצל האנגלים לא היה. הם ידעו גם שאם הם ייתנו לערבים לשחק איתנו, השלב הבא יהרגו את הבריטים. אין, זה לא משחק אצלם. עכשיו, את הדרך לחברון, אני הכרתי מכמה טעמים. א', שלפני כן, בגיל צעיר הייתי בחברון, אצל חבר של אבא. פעם זה היה יהודי ופעם זה היה ערבי, שהיינו אצלו בבית. עכשיו,
ואבא היה קונה את האורות, משלם לו. הערבי היה מבסוט עד הגג, שהיהודי לא התווכח על הכסף. כשהערבי אמר מחיר, ואבא אמר, הוא יודע כמה לקחת. וככה זה היה טוב. העיקר, החתן של הבן שלי, חנן, החתן נשוי לבת שלו. והוא שמע פעם במשפחה שאני הייתי בחברון. דבר ראשון שכשהוא היה, בא הביתה, הם גרו ב... לא קריית ארבע. בגבעה על יד. בחרסינה, גבעת החרסינה. שם הם גרו. הם רוסים, קוזאקים, לא מפחדים שום דבר מהערבים. אתה ממש רואה את זה. לא מפחדים בכלל. אין. וזה היה טוב מאוד, כי אם הם היו מפחדים, לא היו גרים שם. אין. אז הם... אז הוא סיפר שם, כן. הוא סיפר. הוא סיפר ובאו ועשית שם שוב סיפור. ובאו ובדקו אותי. עם השמועה על זה שאני הייתי בחברון, האם זה נכון בכלל? ולמזלי, כל מה שאני אמרתי התגלה כנכון. אני לא יודע איך אנחנו בני אדם בנויים, אבל יש דבר מעניין. מה שקרה בעבר, אתה זוכר מצוין. מה שקרה אתמול, אתה מסוגל לשכוח. אין, זה ככה הולך. אתה... וכאשר אני יכולתי לציין באיזה צד עליתי למערת המכפלה, הם הסתכלו שניהם אחד על השני, איך הוא זוכר? הוא היה ילד קטן. איך הוא זוכר? אמרתי להם, יש לי כושר זיכרון טוב, וזהו. אני זוכר. מה היה הטעם השני שהגרת את הדרך לחברון? באיזה עוד מקרה נסעת לחברון? עכשיו ככה. נסענו באותו טעם לקנות אורות. אז כל הזמן היינו נוסעים, והאוטובוס היה יוצא מחברון, ומגיע שער יפו בירושלים. זאת אומרת, אני את הכביש הזה הכרתי מהנסיעה. אין? כי הסתכלתי כל הזמן איפה אני נוסע, ואני יודע, עברנו את חלחול, עברנו את זה, אני זוכר את כל הדברים האלה, בתור ילד, לא משהו מיוחד. ואני אגיד, לא רק בתור ילד, כאשר נלקחנו לשבי, הרי לקחו אותנו עם מסעיות, כן? אני ראיתי שיש דרך חדשה בגב של בית לחם. אמרתי לחבר'ה שלי, אתם מכסים אותי. אני ציירתי את הדרך. כל הנסיעה. ציירתי איך היא מסתובבת, איך כל הדברים. והייתה לי, וגמרנו. כשהגענו למחנה, אז את עזריאל בן דב אתם מכירים כבר. לא יש כתב מילימטר, כזה הכתב שלו. מה הוא עשה? הוא כתב מכתבים לאהובתו, היא עוד לא הייתה אשתו, לאהובתו בכתב הקטן שלו, היה מגלגל את זה, מוציא את הטבק מסיגריה, מכניס את ה... גליל הזה לתוך הסיגריה ומלא בשני הצדדים בטבק. אי אפשר היה להבחין ככה שבפנים יש מכתב. ומה עושה עם זה? שלח עם זה? שלח לאשתו, לחברתו. כן? טוב, עכשיו, אני עשיתי אותו קונץ, אחר כך שלחתי הביתה. שלחת את הדרך? מה? אז שלחת את הציור של הדרך? לא, את הדרך שלחתי
קצת אחרי זה, עם אחד מהפצועים. כי היו פצועים קשה שהלגיון שחרר אותם. ואמרתי לו, אני אתן לך סיגריה. שמור עליה, ובפעם הראשונה שאתה רואה קצין של צה"ל, תן לו את זה. ופה ישנה דרך חדשה שהירדנים עושים מאחורנית. טוב. הוא עשה את זה, וזה עבר לצה"ל, ובואי נגיד ככה, לא שמעתי יותר מזה. לא יודע אם הם העבירו הלאה, איך הם זה. אבל אחר כך אמרו לי, הייתה לנו תוכנית, ואמר לי פעם קצין אחד, הייתה לנו תוכנית, אנחנו לא יודעים מי עשה את זה, אבל הייתה לנו תוכנית, לא אמרתי כלום. אני אגיד לכל אחד, הייתי שבוי וככה, לא, לא, לא. תגיד לי, עכשיו הגעתם לאום ג'מאל, אחרי חברון, ואתם עושים את הבית. עכשיו, הערבים, קודם כל, ידעו לשמור עלינו. כמובן מפחד שהמלך נתן התראה, כל מי שאצלו יהרג יהודי, הוא גמר את חייו. כל פנים, אנחנו נוסעים בשיירה, וכל הדרך יש פנטזיה. מה זה פנטזיה, נו? כולם מוצאים את הנשק ויורים בשמיים. יורים. זה הפנטזיה. זה השמחה. הפנטזיה הערבית. והם ירו כל הזמן. ועכשיו, זה לילה. הוא רק יוריד את הקנה קצת. הוא פוגע למישהו מאיתנו בראש. אנחנו על ה... איך זה נקרא? A sitting duck. Did you understand it? כמו אבזה שיושבת. ככה אנחנו בשביל מי שרוצה לראות בנו. אין? אז זה לא הייתה, לא הייתה בעיה. אז זה היה העסק הזה. עכשיו, הם פחדו. וכיוון שאנחנו היינו כמה מהגוש, 270, נסענו כל פעם, על כל מסעית היו 20, 25, אז עשו כמה שיירות כדי להיות בטוחים. הליגיונרים, לא אנחנו, הם פחדו לקחת את כולנו על מסעית אחת, משאז יירו לתוך המסעיות ויהרגו אותנו. סיפרתי לך מה שהיה לי עם הערבים בחוץ. לא. היו תורנויות. אחת התורנויות הייתה לזרוק את האשפה. איפה אתה זורק אותו? באמצע המדבר. הרי אתה במדבר. אז... ואני אומר לחבר'ה שלי על האוטו, היינו 3 או 4, אני כבר לא זוכר בדיוק. אם יבקשו מאיתנו לרדת, אנחנו לא יורדים. כי אם אנחנו יורדים, הם הורגים אותנו ואומרים, אנחנו רצינו לברוח. אין, אנחנו כבר הכרנו את מה זה נקרא להיות בשבי, ולא רצינו גם למות, וזה חבל. וככה עשינו. והם ניסו לשכנע אותנו לרדת מהאוטו. לא, לא, אינזל, אינזל, תחת, אמרתי, לא, לא, מדבדש. רס עם דווח. חלס, הראש שלי מסתובב ואני לא יכול. גם אני ידעתי לספר בלופים. וכך היה שלא לא ירדנו. בגלל זה נשארנו. אין, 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 הם ממזרים הערבים. כי אם הם היו יורים בנו, הם היו מביאים את הגופה. והיו אומרים, הוא רצה לברוח. אין, זה, אין, טוב. וחוץ מזה, אנחנו שיחקנו איתם כדורגל. עם הירדנים. הרי גם להם נמאס
כל היום להיות שומרים על, על, על המחנה הזה, והם ידעו שאנחנו לא נברח. מאיפה אתה יכול לברוח? לאן? לאיראק. אתה, איראק קרובה ממך 5 קילומטר מהגבול. אנחנו ראינו את החרמון כשהסתכלנו דרומה. נו, איפה יש, את רואה החרמון מדרום? איפה? רק אנחנו. היינו כל כך בצפון, שאנחנו ראינו את החרמון מהצד השני. זה מעניין, זה... טוב. מה עוד? עכשיו לגבי השיירות, אז אמרתי לך. הצלחנו להעביר את השיירות בלי הרוגים בדרך. זאת אומרת, היה לנו. אבל זה עלה על מוקש שלנו, שאנחנו יצאנו מהגוש. מסעית עלתה על המוקש, שאנחנו הנחנו. מוקש נגד רכב. שאנחנו... איזה שיירות עכשיו אתה מדבר? כשיצאנו לשבי. אוקיי. אז באמת, אחת המסעיות עלתה על מוקש שהיה בשבי? ואחד מהבחורים, המאיים שלו היו בחוץ, כי זה פגע על ידו. והיה לו מזל שאיש הצלב האדום, רניה, מניה, מיסטר מניה, היה גם רופא פנימי. והוא אמר לקצין הבריטי, אני לוקח אותו אליי, אני מנתח אותו, כשאני גומר אני מביא לך אותו. לקח אותו לבית לחם, חדר ניתוח, ניתח אותו, הציל אותו. אם הוא... אם הוא... אותו באמת לליגיון? כן, לליגיון. אבל אז זה היה, אני לא יודע, הוא יצא יחד עם הבחורות. כן? הוא הרוויח 4 חודשים. כן? שלא היה בשבי. זה... אתה רוצה לספר משהו מההווי של אום ג'מאל? ההווי של... ההווי הפנימי של השבועים. אני אספר דבר שהוא קשה. קודם כל, הרב סמל הירדני היה שמו אבו עקף. אבו עקף זה היה ערבי פיקח מסוריה. הוא היה מסוריה, התגייס לרגיון. ככה מעניין איך שהערבים מתגייסים לרגיון מכל מיני מקומות. ואחד הדברים, כדי שהם יהיו בטוחים שאנחנו לא ברחנו, כל יום הייתה ספירה. עדד. הוא היה צועק, עדד! וכולנו ידענו שצריכים לבוא. נעמדנו בשלשות, אחר כך, כדי שזה לא יהיה הרבה זמן, נעמדנו בחמישיות, שיהיה לו יותר קל לספור ל... לאבו עקף, לא היה לו קל, זה מספר עצום של שבועים, זה לא, לא פשוט. בכל פנים, זה היה, אומרת, עם השבועים היה, אבל מה, יום בהיר אחד, אני יוצא מהטור שלנו, והולך קרוב לטורים של חב"ד, של החסידים מהעיר העתיקה, כן, מהרובע. מה אני רואה? אבו עקף הממזר הזה, היו לנו חבורה של סלוניקאים, שאלה היו, כל אחד מהם ג'דה בפני עצמו. הם היו יכולים לקחת את המקרר שלך, לשים על הגב וללכת לטייל. זה חבר'ה ככה, כוחניים. ואבו עקף הממזר עוצר אותם ואומר, טייב עשה, אורקוד, עכשיו תלכדו, אומר להם, והוא אומר להם, אורקוד, אורקוד, יסר עדן, תלכוד, תלכוד, הקוף הקטן, זה ככה. לא הייתה להם ברירה, והם רקדו, וזה הזכיר לי
את הריקוד היהודי לפני הפריץ באירופה. שאחד הדברים שהפריצים היו אוהבים זה לראות את היהודי רוקד לפניהם. לא קראת ספרות כזאת, אבל בספרות של אותם ימים זה מופיע. וזה היה, אני רציתי לחנוק אותו, את אבו עקף. אבל לך תחנוק אדם שיש לו נשק בכל צד שאתה מסתכל עליו, ואתה אין לך כלום. זה שטויות. אין. הרי היה לנו כבר שבחור נכנס ונתקע בגדר. זה היה שמעת. היה בחור, הוא היה מחיש ירושלים, הוא רוצה לברוח. ולפני כן הייתה לנו שיחה פנימית של החבר'ה שלנו, מהיישובים, לא לנסות לברוח. המרחק מפה לארץ זה כמה ימי הליכה טובים. כל רואה בדואי שרואה אותנו בדרך ישחט אותנו. אין, אתם לא יכולים לברוח. אל תעשו את זה. ככה אמר. וזה היה מפקד המחנה, שהוא היה גם המפקד של הרם נהריים. אין? יוסף. זה, אני אומר. ודווקא הוא, הסמל הזה, וכשהוא נפטר מאיתנו, כשאנחנו נסענו, הרי היו מחזור אחרי מחזור שנסע. השתחרר. הם פחדו, שוב את הדבר. גם כשחזרנו, הם פחדו מהפנטזיה. שבפנטזיה הם בדרך יהרגו כמה חבר'ה שלנו. איך אני... הם... רגנו, ועד שהוא התעייף, לא הם, הוא התעייף, הוא אמר, טעים, הוא יכול ללכו הבית, לישון, ללכו לישון. אבל הם לא ראו דבר כזה, הערבים, מישהו עם כל כך הרבה כוח, שמסוגל להרים שם מה שאתה רוצה. הם לא ראו את זה. אז הם כל פעם, כשהיה להם משהו להזיז במפקדה שלהם, הם היו קוראים את הסלוניקאים, והם היו מרימים את זה כמו ילדים קטנים. כן, זה כוח פיזי יפה מאוד יש להם. טוב. אתה זוכר את החזרה? מה? אתה זוכר את החזרה? בוודאי שאני זוכר את החזרה. קודם כל, שוב אותו סיפור, וזה מה שהתחלתי. הפחד מפני יורים ערביים על השעה. אז קודם כל אמרו לנו, אתם לא אומרים אף מילה. אתם נוסעים כמו טוריסטים. לטייל, לא להשאיר ולא זה שום דבר. כדי לא למשוך את הערבים לראות עליכם. טוב? עכשיו, הם נסעו בדרך אחרת כבר. אנחנו נסענו דרך, איך זה נקרא? אוי אוי אוי. אנחנו נכנסנו דרך שער מנדלבאום. אבל להגיע לשער מנדלבאום מירדן, זה היה סיפור. אז הגיעו קרוב, ואז ירד הקצין של הלגיון, הלך לאמצע השטח ואמר לקצין הישראלי, פי ענדי, מי יהיה? יש לי 100 אנשים. ככה אמר, אמר לו טעים, עתינו מהוני. אני שומע את כל הדברים האלה, את הערבית הפשוטה הזאת אני ידעתי. לא, ואל תשכחי שבירדן למדתי ערבית. אין? 3 שפות למדתי בירדן. ערבית?
ערבית, אנגלית. או צרפתית או רוסית, אני כבר לא זוכר בדיוק מה למדתי שם. אז שם למדתי שלוש שפות. וזה היה מצוין, כי זה מילא לי את היום. הלימודים מילאו את היום. הלימודים זה היה לימודים עצמאיים של... רק אנחנו התארגנו. ישראלים בשפט. בוודאי, בוודאי. לא נתנו יום אחד שנשב איידל, כמו שאומרים. מי לימד ערבית? מה? מי לימד ערבית? לא, עכשיו תסגור. רגע. לא. לא, את זה אני לא רוצה שישמעו. לא, תסגור. אתה יכול... נשאר מנדלבאום. אמרו לנו, מחכים לכם במועדון מנורה. תראי, זה בא לי פתאום עכשיו, אני שכחתי אפילו קודם איפה זה. זה אני נזכרתי. מועדון מנורה. מועדון מנורה. שזה במרכז ירושלים, איפה שהיום ז'רר בחר. יכול, כן, נכון, כן, נכון. העיקר, שם קיבלו אותנו. והיה שולחנות ארוכים עם כל טוב וכל הדברים. בשבילנו לא כדאי היה לאכול את זה, כי היינו מקבלים כאב בטן אם היינו מתנפלים על האוכל. כי לא, מה אנחנו אכלנו? קרקרים. כן, קרקרים, לא, תולעים. ביסקוויטים תולעים. כן, הם הבחורים. מה? לא, הוא כותב כל הזמן נקודות שאנחנו מדברים עליהן. כן. לא, אז... קיבלו אותנו יפה מאוד בעיריית ירושלים ונסענו לסרפנד. אה, סליחה, צריפין. אני מכיר את זה עוד כשזה היה סרפנד, כשהייתי בקורסים הראשונים שלי. גם כשנסעת לשם זה עוד היה סרפנד. סרפנד, כן. אוי. נו. כן, למה נסענו לסרפנד? שם בעצם חילות. להתחייל ולקבל תעודה איזושהי ככה. ואז מה עושה סמל שהיה שם? מוציא אותנו לעשות תרגילי סדר. ומי היה איתנו? אברשה, שהוא היה נגיד מ"פ. משהו כזה. הוא פרץ בצעקות על החייל הזה. אומר, אתה יודע עם מי אתה מדבר פה? מי הם שאתה באמצע הלילה מחייל אותם? אתה יודע מי הם? הוא אמר לו, אלה שבויים. ואתה עושה להם תרגול סדר באמצע הלילה? יש להם כוח בכלל? וואי וואי, הוא התבייש לגמרי, באמת לא ידע. חשב איזה קבוצת חיילים, לקח אותם, עושה להם את תרגול סדר. לא, לא חשוב, זה... עכשיו ככה. קיבלו אותנו יפה מאוד, אני אומר, בזה. מה זה יפה? נתנו לנו ארוחה, שבשבילנו זו הייתה ארוחה לשבוע שלם, אבל זה בסדר. והוחלט. שכולנו נפגשים באחד העם 110, את זוכרת מה זה? זה הקיבוץ הדתי. בני עקיבא. אה, בני עקיבא. לא הקיבוץ הדתי, בני עקיבא. כולנו נפגשים, ושם אנחנו נקבל הודעות מה אנחנו עושים הלאה. וכך היה. כולנו הלכנו הביתה לשבוע, ואז כשחזרנו אחרי שבוע, להיפגש עם משפחה, זה באמת, זה ככה, אחרי שאתה כמעט שנה היית בחוץ. כן. היו כמה תוכניות שחלק מהם היה אחד על השני.
חופפות מדי. עשו שינויים. כי ככה, הארגון השבועים בצבא רצה לתת לנו טיול שנראה את הארץ. הרי אנחנו אף פעם לא ראינו את הארץ ככה. ואנחנו נסענו באוטובוס ועשינו טיול מהדרום הכי דרום עד הצפון הכי צפון. עשינו סיבוב בכל הארץ. אין סיבוב. והיה מסודר לנו בתי מלון, הם הכינו הכל לשבועים. אלה לא, לא פשוט. אוקיי. ובינתיים, שלושה חבר'ה שלנו נפגשו בסוכנות עם האנשים שדואגים להתיישבות, כמו אצלנו חזני ועוד אחד, וכשחזרנו מהטיול, אומרים לנו, אנחנו עולים ל... רגע. כן. אנחנו עולים להתיישבות. עכשיו, תבחרו לכם קבוצת אנשים שהם ייסעו ונתנו לנו איזה 10 נקודות לבדוק. כן? עכשיו, היו כאלה שרצו את ההר, כמו כפר עציון. אז זה הפך להיות ניר עציון. ואנחנו אמרנו, אנחנו רוצים חקלאות. לא הייתה לנו חקלאות. בהר, כשהיינו בעין צורים, זה כלום, כמה אבנים וכמה עצים, וזה החקלאות שלנו. אמרנו, אנחנו רוצים להיות חקלאים. וככה זו הייתה חלוקה. וכשהגענו לכאן, איפה? אני מסתכל איפה אני יושב. אתם רואים שאנחנו יושבים לגבעה. עכשיו, זו הייתה השטות של עין צורים. איך להגיד? כי הם היו פה ראשונים. הם מיד אמרו, אנחנו רוצים חקלאות. מי היה שם, הקנקר הגדול? מבצרי, דוד מבצרי. הכרת אותו? טוב. ואחר כך הוא אמר, אתם ממזרים. לקחתם לנו את האדמה הכי טובה. הוא אמר לי את זה. אמרתי לו, למה לא בחרת את זה קודם? אתה, הייתה לך זכות ראשונים, ולא בחרת את זה. עכשיו אתה בא בטענות? לא חשוב. זה כלום, והכל היה מילתא דבדיחותא. לא, לא שכעסתי עליו חלילה. ו... המעבר שלך מעין צורים למסעות התבצע כבר בחזרה מהשבי, או אחרי שגרת קצת בעין צורים ב... כמה שנים. אחרי כמה שנים. אחרי שהיו לי כבר שני ילדים. אז נגיע לזה, אוקיי. אז עין צורים בחרו את הקרקע הנמוכה. הקרקע הנמוכה, אדמה טובה, אני לא אומר שלא. אדמה כבדה, אני לא אומר שלא. אבל בסדר. אז זה מה שהיה, ואחרי שחזרנו מהטיול הזה, אמרו לנו, קיבלו את ההצעות שלכם. אז משואות יצחק על הגבעה, אין צורים בסרופיר, כן? הרי היו שם, היו פה שלושה סרופירים. כן. סרופיר שרקיה, סרופיר שמליה, וסרופיר שם... לא משנה. לא חשוב, אני אזכר עוד. מזרחי, מערבי, צפוני. את זה. כשהיינו, כשהייתי כבר חבר... מסעות יצחק. והייתי בין צורים בישיבה, אמרו לי, אנחנו הכי צפוניים. אמרתי, מה? מישהו מכם עיוור? תביאו מפה. הכי צפוניים זה מסעות. של הגוש. של גוש שפיר. הכי צפוניים זה מסעות.
מושבניק לקח, הביא, בא אליי עם מפה. הנה פה, תחפש איפה זה. ואתה לא צריך לחפש. אני יודע שאנחנו הצפוניים. פתח את המפה, הסתכל ואומר, אריה, אתה צודק. הוא היה מסכן, שפתאום הוא גילה שמה שהוא בחר היה מזרחי. לא חשוב. העיקר, זה פרט קטן. זה באמת פרט קטן. ואז עלינו להתיישבות פה. ופה למטה היה בית ספר ערבי. אנחנו פירקנו את האבנים ובנינו דבר אחר. וגם פה היה לנו עסק עם ערבי. עם שניים, עם ערבי והבן שלו. הם באו לקחת את הרכוש שלהם שהיה בקיר. וזה הזכיר לי כל כך את יהושע, כשנאמר לו שהמחלה, איך זה נקרא, כשיש לך, נו, לא צהבת, אבל משהו דומה, המחלה, לא חשוב, מחלה, זה בשבילכם, שכשאתם תפרקו את הקיר, תמצאו כסף. יהיה לכם מעט בהתחלה לקנות אוכל. אבל זה כלום. העיקר, זה היה ההתחלה. מה היו התפקידים שלך בקיבוץ פה? כאן? בעין צורים. בעין צורים. לפני זה היית יערן בעצם. בגוש. בגוש, היית יערן. עכשיו הקימו את הקיבוץ פה. מה עשיתי פה? אני בטיר הצבי עבדתי על טרקטור. כן? אז זה ידעתי. דבר ראשון, כשקיבלנו טרקטור, אמר לי בן ציון אלוני, שהוא היה המכונאי שלנו, אמר לי, אריה, אתה הרי יודע את זה. תעלה וסע. הכרנו שנינו אחד את השני מטיר הצבי, כן? והיית גדשניק. מה? היית גדשניק מאותו רגע. מאותו רגע הייתי גדשניק, אבל לא בכמה שנתיים, שלוש. זהו. אחר כך ביקשו ממני להיות מרכז קניות. בעין צורים. והייתי מרכז קניות כמה שנים. זהו, יותר מאוחר. זה כבר היה... כבר היה... איפה הכרת את אשתך? בעין צורים. היא הייתה חברת גרעין צעיר יותר? היא הייתה חברת גרעין בלונדון. כאן היא הייתה בגרעין של תורה ועבודה, שנשלחה מטעם אנגליה לארץ ללמוד. והיה לה, זה קורס של איך זה נקרא? קורס של בני עקיבא, של הדרכה. אוקיי. קורס הדרכה. אין, היא הייתה. טוב. אז היא הגיעה לעין צורים ונשארה. לא. היא לא רצתה לנסוע חזרה לאנגליה. אמרתי לה, שולה, לא איתי. קיבלת אישור מהתנועה לנסוע לקורס בארץ, את לא משלמת על זה גרוש, תגמרי את הקורס, תסעי לאנגליה, תתני שירות מה שזה את צריכה לעשות, ואחר כך, אם תרצי, אני מחכה לך. וזה לקח במקום, אמרו לה שנתיים. עבור כל שנה היא צריכה לתת שנה. אבל היא עשתה גגגה. ואז ההנהלה של בני עקיבא בלונדון אמרו לה ככה, תראי,
מבחורה אחרת לא היינו אומרים. אבל להיות ואת הולכת לקיבוץ, ואת הולכת למעשה למה שאנחנו מחנכים. תיסי לשלום. כך היה. היא באה, וכבר חודשיים וחצי התחתנו. כן. ואיזה שנה זה היה? 50 ו? התחתנו. זה היה 52? או 51. 51. ואז נולדו, אתה אומר, נולדו שני ילדים ב... לא בבת אחת. לא, כן. נולדו שנתיים. ומתי הייתה ההחלטה לעבור מעין צורים מהקיבוץ למשק השיתופי ולמה? אחת הסיבות זה הילדים. כאן היה חינוך וזה היה משהו נורא. היא לא הייתה חזקה כל כך. הדרכים מהבית שלנו לבית הילדים, הם הכל בבוץ, בחורף. אתה הולך לישון בבית, זה לחוץ את הרגליים, ו... יש לך בעיה, היא תמיד צריכה לחוץ את הרגליים לפני שהיא מטפלת בילד שלה. וזה היה קשה לה. אני... מה זה קשה? אני אמרתי להם, אני לא מבקש מכם איתה. יש לנו מזוודה. אני פותח את המזוודה, יש לי שני מקומות לינה לתינוקות. כן? אמרתי, יש לי. אני לא, לא, אנחנו לא מחפשים, אבל מחפשים היגיון. זה קשה. אם היא צריכה לקום כמה פעמים בלילה, להעניק את הילד וללכת בבוץ. טוב, אחרי זה רק, אמרו לי, צדקת. אין? אבל אז, מה זה? בוגד. בגדתי ובגדתי בגרעין. טוב, אבל אחר כך, הבדיחה הייתה, אני לא, אף אחד מאיתנו לא דיבר אחד עם השני. לאן הוא הולך, מה הוא הולך. חמישה זוגות מעין צורים עברו למסעות. ואני בא למסעות, פתאום אני רואה את קרליבך, אני רואה את... את... חמש זוגות לפניי, שהיו כבר בעין צורים. אמרתי, איפה אני נמצא? מה זה? אמרו לי, אנחנו פה כבר פה שנתיים. אתה עכשיו רק באת. טוב, אז זה היה, אז הייתי בעין צורים, ושוב פעם אותו סיפור. היות והייתי טרקטוריסט, אז מיד על הטרקטור. אחרי כמה, אחרי, מה? במסעות. אחרי כמה שנים הייתי מרכז קניות. כי הם ראו אותי, כשהייתי מרכז קניות בעין צורים, אנשי מסעות ראו אותי, והייתי ביחסים טובים. עם המרכז קניות של מסעות, עם זהו. וככה, בקיצור, כך קרה שלאט לאט, ואז יום בהיר אחד, אני אומר, יש קורס לגן ירק במשרד החקלאות, והייתי מבקש לצאת לקורס. אמרו לי, צא. ויצאתי לקורס, וזה היה קורס מצוין. על דבר אחד תפסתי את תפס אותי. זה שבאירופה יש חממות, ויש כובעים מרשת, ויש זה הכל, וזה... אמרתי, אם הם יכולים לעשות, גם אני יכול לעשות. אז הכנתי כובעים, איזה 20,000 כובעים, היה לי שטח גדול בזהו, וגידלתי אבטיחים.
על המקום הזה. ודבר אחר, ככה בחממות, אז בניתי חממות קטנות, נמוכות, לא גדולות כל כך, וגידלתי שם, עגבניות וצמחים אחרים. עד שיום בהיר אחד מגיע אליי מנהל המחלקה לירקות, הוא אומר לי, אריה, הכנתי לך סיור לימודים באירופה, ותצא בלי לחשוב פעמיים. אמרתי לו, לא. הוא נעמד. אתה הקיבוצניק הראשון שלא רוצה לצאת לחוץ לארץ. אמרתי לו, פשוט מאוד. אני לא יודע היום מה לשאול. אני צריך לנסוע ללמוד. אני צריך לדעת מה לשאול. כשאני אהיה עם ניסיון יותר גדול, אז אני מוכן לנסוע. שנתיים אחרי זה, הוא בא אליי ואומר לי, אריה, נו, הספיק לך שנתיים. אמרתי, עכשיו אני מוכן לנסוע. הוא סידר, ארגן לי סיור לימודים, משהו לא נורמלי. התחלתי אותו במערב אירופה, ועברתי מארץ לארץ וארץ, זה קרה ככה, ועליתי צפונה עד דנמרק. אבל אז כבר היית בארגון מגדלי הירקות? עוד לא. אני הייתי בארגון מגדלי הירקות, אחרי שהיה לי החממות. והיה לי את החממות הכי גדולות בארץ, והכי גבוהות בארץ. היו באים ממקווה ישראל. כל שנה הגיע המורה במחלקה של זה, מביא את הכיתה שלו לראות במסעות יצחק. איך מגדלים ירקות בחורף. טוב, זה לא משנה. צריך לדעת, וצריך לדעת מתי לנסוע. כשאני היום שואל חקלאי, איזה הארץ המפותחת ביותר באירופה לגידול ירקות? אשאל אתכם, אתם ישראלים. נו, איזה ארץ? אתם קוראים עיתונים. אתה גם שמעת? שמע. כולם אמרו הולנד, אבל יצא דנמרק. זה בעצם הצפונים. זה לא דנמרק. פינלנד. מה? פינלנד. פינלנד, בדיוק ככה. תשמע, ואני קשרתי יחסים כל כך טובים עם פרופסור פוסג'רווי, שעד ידי כך, שהוא נהיה דוס. לא, אני צוחק, אבל... הוא ראה איך אנחנו אוכלים. והוא ראה שיש שני סטים כלכלים, חלבי בשרי. והוא עקב, הוא ישן אצלי בבית כל ימי הביקור הזה, איך נקרא? זה היה... נו, לא משנה, איך אתה קורא לזה? לסמינר כזה, לגידולים. אני שכחתי. לא משנה. העיקר. עכשיו, הוא קלט כל דבר. הוא היה אדם נהדר. לבן לגמרי. אין? והוא אומר לי, אריה, מתי שתרצה? אני ערכתי אותו בבית. כן? ואמרתי, אם אני מארח, הוא אוכל כשר אצלי. הוא כל כך שמח לראות את זה. הוא ראה שיש כלים אחרים לחלבי, כלים אחרים לבשרי. הוא בהתחלה לא הבין. הסברתי לו, לאט לאט. הוא החזיר לי את זה בשתי מנות אפיים. כשהייתי בפינלנד, הייתי אצלו בבית. אתה צריך לראות גוי עם מחשבה. איזה מחשבה? פינלנד. זה ארץ של כפור, קרה, מדינה קרה. הוא בנה את הבית שלו עם שלוש קומות. הקומה התחתונה לגמרי זה, איך אני אגיד? בריכה.
יש לו בריכת שחייה למטה. וסאונה למטה. הכל למטה. וזה ממש, זה עניין. אחר כך, יותר גבוה, זה חדר האוכל וחדר האורחים וכל הדברים האלה. חימום יש לו מהבריכה למטה ומהסאונה. יש לו עוד קומה שלישית, שהיא קומה שנייה רק מעל הקרקע, כן? והיא אירוח. עכשיו, אני הכרתי, הייתי חובש בצבא, היינו הרי את כל הכלים שלנו, מנקים, מעבירים אותם בדיסטילטור. מה זה בדיסטילטור? פעמיים. לא דיסטילטור, אלא בדיסטילטור. המים עברו פעמיים הרתחה. כדי לקבל מים שהם נקיים ללא מחלות, זה היה בדיסטילטור. אני ראיתי כל מה שהוא עושה, היה נחמד. אנחנו לא צריכים את זה. פעם אחת דיסטילטור למסודר. אבל תראה, אני נהניתי ממנו, הוא נהנה מצלי ממני. אשתו הייתה מקומטת. אישה מקומטת. ממה? מהסאונה. השוודים, כשהייתי בשוודיה בהשתלמות, אמרו לי, אתה היית בפינלנד? אתה השתגעת? מה אתה יש לך לעשות שם? אתה תהיה גם מקומט. השוודים צוחקים על ה... זהו. אז בעצם היית בתחום הזה של גידולי... ירקות. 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 הייתי עם ידע, כן? שיכולתי אני להדריך. הדרכתי את המדריכים. כשחזרתי מפינלנד, עשיתי להם כמה ימים בדגן, השתלמות, כן? ואני הראיתי כל, אני צילמתי המון. הראיתי תמונות ושיקופיות וכל הדברים. הם השתגעו ממני, הם אומרים לו, אתה משגע אותנו. מי חלם שפינלנדי תהיה הארץ הזאת? אין, נכון, גם אני לא חלמתי. אבל זאת האמת. ואם אתה חושב היום, איך בכלל יכולת לחשוב אחרת? כי יש שם 40 מעלות שצריך להעלות את החימום. מ-0 ל-20 ומ-20 ל-40. זה יותר נכון ככה. ממינוס 20 ל-0 ומ-0 ל-20. אתה צריך 40 מעלות לחומם. זה המון. המון הם השקיעו בחימום. והחימום מסודר בשלושה גבהים בחממה. יש נאום תת-קרקעי, נאום, צנרת תת-קרקעית, פעם אחת, פעם שנייה, צנרת בגובה השתילים כשהם קטנים, ופעם שלישית, לגג, מתחת לגג. למה? שהזכוכית מתפוצצת מהקור. אז הם שמים מערך שלם של צינורות, נגיד 30 סנטים מהגג. כן? הבנת? שלושה מערכות של חימום. עכשיו תהיה לך. וזה כמה עולה להם? הון תועפות. חימום בפינלנד? הון תועפות. אבל הגרמנים משלמים את זה במחיר של הירקות. כן, ככה זה.
הם ידעו בדיוק, הם סיפקו לגרמניה ירקות. וזה, לא רק זה שהם סיפקו לגרמניה ירקות. לראות מדריך חקלאי בפינלנד, זה עולם אחר מהמדריכים שלנו. עולם אחר. הולך... עם המכשיר הזה, שמודד את כל האזרחים שלכם. כל הדברים, הכל, יש לו פה מכשיר, מין כזה קופסה כזאת, הוא לוחץ כל פעם ורואה משהו אחר בזה, ואחר כך הוא לוחץ על כל הלוח, ואתה שומע פאפם, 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 מודפס, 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 נגמר, אתה מקבל דף עם כל ההוראות, כמה חנקן צריך להוסיף, כמה זרחן צריך להוסיף, כמה אשלגן צריך להוסיף. כל הדברים האלה יש לך מופס מוכן. איפה אתה רואה דבר כזה? והכי יפה זה היערות. הרי פינלנד, מה היא מספקת לכל העולם? נייר. עכשיו, הם... מה זה? אני שומע כאילו מישהו הולך בו. לא, זה הריסון הזה. אני רוצה רגע להמשיך איתך אחרי ענייני הירקות. אני לא יודע בדיוק באיזה שלב בחייך, אבל סיפרת שהיית בשליחות ברוסיה. זה פעולה ציונית, זה לא שייך ל... בסדר גמור, חלק מ... אוקיי. יום בהיר אחד, אני במשק עובד, באים אליי מ... איך אני אגיד? נתיב. מה? נתיב? נתיב, כן, נגיד נתיב. הכרתי אותו, את אריה מנתיב. באו אליי ואמרו, שמענו עליך שאתה מדבר אנגלית, ואתה יודע קצת יידיש, אתה יכול להיות שליח. אמרתי לו, ומי נוסע איתי? אמרו לי, בן משק, יואב. מכירה אותו? יואב מה? יואב. לא משנה. אני אזכר לשמוע. אבל יואב, בחור צעיר, נשוי. טוב. אתם תלכו להשתלמות. ההשתלמות הייתה במרכז, איפה שאנחנו לומדים, בישיבה. במרכז הרצוג? כן, מרכז הרצוג. שם הייתה השתלמות. כמה זמן הייתה השתלמות? 4 ימים. זה הכל. זה הכל. הספיקו ללמד אותנו כמה מילים ברוסית. באיזה שנה זה היה? 91. הספקנו את זה ללמוד, כמובן שזה לא, זה לא היה מספיק, אבל הסתדרנו עם זה. טוב, אנחנו יושבים שם באולם, איפה שאנחנו יושבים, בלימודים. זה היה מלא. נסענו, 36 או 46, אני לא זוכר בדיוק, אנשים. כל שניים לארץ אחרת. נגיד 36, אז זה 18 ארצות. אם זה היה 46, אז זה עוד כמה ארצות. טוב, קודם כל זה היה מאוד מעניין. מאוד מעניין, ואנחנו, יואב ואני, הדרכנו בגומל. גומל זה חלק מביאלרוס, רוסיה הלבנה. 50 קילומטר ממה? מהכור האטומי. ושקרנים היו
בחבר'ה ששלחו אותנו, אני שאלתי אותו, את אריה, מהחבר'ה ששלחו, תגיד, זה כל כך בטוח שאנחנו נוסעים כל כך קרובים לביאלרוס? אז הוא אומר, אנחנו התעניינו. היות ואתם זמן קצר, לא יהיה לכם שום דבר. זה לא נכון. אני חושב שהרבה צרות שהיו לי, היו בגלל זה שהייתי קרוב אבל מה, שוב פעם, הגיל, אתה לא חושב על זה פעמיים. אתה חושב על מה אתה עושה, איך לעלות אנשים. ונסענו. עכשיו, היה לנו, אני מוכרח להגיד, הסוכנות ומשרד החוץ מארגנים את זה יפה מאוד. אנחנו קיבלנו 20 קרטונים. כל קרטון בגובה של הכיסא ויותר עמוק. כל קרטון הוא כזה. ושם היה אוכל, ציוד, הכל בקרטונים האלה. בכל חג היינו רק צריכים לפתוח את הקרטון של החג, היה כל הדברים מסודרים. באמת, אני... הארגון למופת. למופת. עכשיו, ללמד לתקוע בשופר בתוך יום וחצי, בתוך יום וחצי יש לך שעה ללמוד, זה הכל, אין. מזל שלי שיואב, גם לפני כן ידע קצת לתקוע, אז היה לי בל תוקע. אין, לא, לא, גם אני ידעתי קצת, אבל לא יפה כמוהו. הוא 100%. שלט בזה, יודע לתקוע בשופר. אז זה היה נחמד. כמה זמן הייתם? שישה שבועות. שישה שבועות, והמטרה היא מה? להביא כמה שיותר משפחות? כמה שיותר משפחות. כמה אלינו? 12,000 איש. רק מהמקום שבו אתם הייתם? כן. אמר לי אריה אחר כך. גם באמצע. אני לא יודע, אבל אני לא סבלתי כשהדברים לא מאורגנים אצל היהודים ולא מסודר. וכשהייתי צריך דברים מסוימים, היהודים המקומיים מפחדים. מפחדים מהגויים. אני ביקשתי, שאלו אותי, מה אתה רוצה? אמרתי שלושה דברים. אני רוצה לראות קולחוז. אתה יודע מה זה קולחוז? כמו קיבוץ. כמו קיבוץ. דומה מאוד. קולחוז. אני רוצה לראות את בבי יאר, את שני הבבי יארים. אתם יודעים שיש שניים. אחד מה שהרוסים בנו, אחד מה שהיהודים בנו. שני בבי יארים. והם דומים קצת בצורה, כמובן שהרוסי גדול משלנו, פי 10, פי 50, אני יודע, ענק, אבל בשקר יסודו. אף מילה שה150,000 איש היו יהודים, תושבי, איך קוראים? איפה שהיינו? לא, היינו... אני אזכר, בעיר באזור הצפוני יותר, כן? ואחר כך אני רוצה לראות קולחוז. הם השתגעו, היהודים בכלל, מה הישראלים האלה משוגעים? באים לרוסיה לראות קולחוז? מה זה? אמרתי, תראו, אני לא יודע כמה פעמים אני אהיה ברוסיה. ואני יודע ששמעתי וקראתי כל כך הרבה על הקולחוז הרוסי, שאני רוצה לראות את זה. מה הבעיה? אין לכם בעיה.
הם ארגנו את הטיול שלנו, את הסיור שלנו. עכשיו, כדי להבין איך עובדת החקלאות הרוסית, הסיור הזה היה נהדר. משום שאתה רואה מין קיבוץ, אבל ברמה, כיתה א' לעומת א' באוניברסיטה, הרמה של זה. אבל האגרונום היה מצוין. גוי שידע מה הוא רוצה, הוא עשה, טיפח זנים חדשים של תפוחי אדמה, הוא טיפח אותם, במה? בגידול רקמה. ואני בגידול רקמה עברתי את כל מגדלי הרקמה בארץ, מהעבודה שהייתי קודם בארגון. אז הלכתי לראות. זה משהו, עכשיו, הם עובדים הפוך מה שאנחנו עובדים, בכיוון של הפיתוח. אבל מגיעים לאותה תוצאה. מה אני אגיד לך? זה היה נהדר. והם השתגעו מאיתנו. אמרתי ליואב, יואב, לפני שאנחנו נוסעים, תצלם אלבום תמונות ממסורות, מהמשק. וכשאנחנו הראינו את זה ברוסיה, הם, אני לא מדבר שהם קינאו בנו, אבל הם לא ידעו, לא חלמו ואמרו, יהודים עובדים ככה? אין, הם גויים, הם לא מבינים את זה בכלל, כן? אבל שמעו עלינו, כן? שאנחנו, יש לנו אחת הרפתות המתקדמות בעולם, שיש לנו הכי הרבה חלב בעולם, זה... הם שמעו, אבל הם לא ראו את זה. ועכשיו שאנחנו מראים את התמונות, ובמסורות יש את הרפת הניו זלנדית, קרוסלה. היית במסורות ברפת? לא. הייתם במסורות ברפת? לא. כדאי לכם לראות. זה, תשמע, זה כדאי לראות. יש לנו... איך זה נקרא? גלגל, ככה, עומדים עליו 36 פרות, כשהוא מלא. הפרות נכנסות אחת אחרי השנייה, וכשהן עושות סיבוב, הן יוצאות אחת אחרי השנייה. כל מה שפחדנו, שאולי הן לא תרצינה לצאת, אולי הן לא... איפה? הפרות לבד יודעות יותר טוב מאיתנו, מה לעשות? אין, זה לא צחוק. הן נכנסות והן יוצאות, לבד. וכה אמרו לנו, תהיה לכם בעיה, ולא תצליחו, ולא, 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 ולא. אבל שלחנו בחור לניו זילנד, והוא אמר, אין שום בעיה עם זה. אל תאמינו למה שאומרים לכם. זה עובד, זה עובד מצוין. אני לא מדבר בגרמניה. הגרמנים עוד יותר גרוע מאיתנו. אנחנו, יש לפרות יש חברה. כשהם עומדים על הקרוסלה, 36 פרות עומדות ביחד. אתה צריך לראות איך שהן מדברות אחת עם השנייה. זה משהו, כן? אבל הגרמנים, יש להם תא לכל פרה. תא שמבודד אותם מכל העולם, והם... המכונת חליבה עולה בעצמה לעטין, תופסת את העטין, חולבת, כשהחלב נגמר היא יורדת, עושה שמאלה, עולה, הפרה יוצאת. הגרמנים, אבל זה לא אנושי. אין להפרה חברה, היא כל הזמן בתא אחד. אין להפרה חברה. כן? בעוד שאצלנו הפרות יוצאות מהחליבה ישר לתוך הרפת. וברפת יש להם מקום ל-120 ראש. זה
דבר אחר לגמרי. יש לך, יש לך חברה על הפרה. אני מחזירה אותך רגע לרוסיה, הייתם פעם אחת? פעם אחת. פעם אחת. והבאתם 12,000 איש מביקור אחד. זה אמר, אמר לנו האיש הסוכנות. הוא אמר לי, לא רק זה, הרי היינו, אנחנו קצת חוצפנים, הישראלים, וזה היה טוב בדבר הזה. כאשר רציתי לשנות משהו בעיר, ברומל, בגומל, ביקשתי פגישה עם ראש העיר. היהודים בגומל נהיו לבנים. אתה השתגעת? איך אנחנו נבקש פגישה עם ראש העיר? אמרתי להם, אני מבקש מכם, תארגנו לי את הפגישה. אני אסדר את הפגישה. אני הרמתי טלפון ל... אוי, איך נקראת העיר הזאת? סמולנסק, שהיא נמצאת בדרום מערב מגומל. הרמתי טלפון, שם היה הקונסול הישראלי של כל האזור. ואמרתי לו, תראה, אני מזמין אותך לתאריך זה וזה, בשעה זאת וזאת, שתבוא, יש לנו פגישה עם ראש העיר. ואתה יודע רוסית, אתה תדבר, אני אדבר איתך בעברית, אתה תתרגם לרוסית. כשגמרנו את הפגישה, הוא אומר לי, תשמע, אני כמה שנים פה, אף אחד לא ביקש ממני פעם משהו. זה פעם הראשונה שביקשו ממני לבוא להיות תורגמן וגם משהו. הוא יודע רוסית והוא יודע את הדבר. מה? הוא היה כל כך מבסוט. אני לא חשבתי על שום דבר. חשבתי רק על דבר אחד. מה ביקשתי? הרי ברוסיה, הממשלה הרוסית הלאימה את כל הבניינים, בנייני הציבור. אם היה לך בניין ציבור גדול, למחרת זה בית ילדים של גומל. או ככה, הם לקחו את כל הדברים של הרוסים, של היהודים, ולקחו אותם אליהם. בפגישה עם ראש העיר, ראש העיר הייתה גרוזינית. אני לא רציתי להגיד לה שסטלין היה גרוזיני. לא רציתי להגיד, לא רציתי לפגוע בה. אבל זה האמת. אישה פיקחת שמה אותי בכיס הקטן. היא פיקחת כמו אני לא יודע מה. והיא לא התביישה לבכות לפניי. מה היא בכתה? היא אומרת, הנה אתה בא אליי. יש לך תביעות. התביעות שלך צודקות. אני לא אומר שלא. היא לא אומרת שלא. אמרתי, תראו שם, איך נקראים הדתות האחרות ברוסיה? שכחתי כבר, לא משנה. אמרתי, תראו, אתם החזרתם להם את המסגדים, את המבנה. מה? את המבנה ציבור שלהם. כן, לא מבנה ציבור, אלא שמפללים. כנסיות? כנסיות, בדיוק. אתם לקחתם להם את הכנסיות, החזרתם להם. למה לא תחזירו ליהודים את בתי הכנסת? היא אמרה לחבר'ה שלה, הוא שואל אותי שאלות קשות ומביכות. זה שמעתי אחר כך. ובסוף קיבלתם את הם? קיבלו? הקהילה קיבלה אחרי? במקום מסוים כן, במקום מסוים לא. אבל מה היה האינטרס? אתה רצית להעלות את הילדים לארץ, או שאתה רצית לשפר להם את תנאי החיים? זה ביחד, זה ברגע שיש קהילה ומתקן קהילה, אתה לא חושב שכדאי לדאוג לילדים ללמוד בבית ספר יהודי? הייתה פגישה למטרת חינוך. מטרת חינוך, ודאי.
בוודאי. וידע שאתה שם לעלות יהודים? זאת אומרת, הם לא מתנגדים לזה? זה היה כבר אחרי... אני אומר, זה אחרי... אחרי העלייה הגדולה? זה היה... בזמן, זה הייתה העלייה הגדולה. אחרי מסך הברזל. זה הייתה העלייה הגדולה. אבל חינוך... אני הלכתי פעם באשדוד, פתאום מהקומה השנייה, אריה! העליתי אותם את אלה. והם זכרו, אני לא הסתכלתי למעלה לראות מי הגע פה, אני לא... זה... אבל הם עלו. עלו יפה מאוד. אריה, אני רוצה רגע... והיה לי עוד דבר קטן, זה שיחת הסיכום שלי. יום בהיר אחד, בא אליי המפקד הפרטיזנים היהודי, לא הגוי, היה גנרל גוי, שהיהודי היה תחתיו, במלחמה. ובא אליי, אני אמרתי לו, לגנרל הזה, אמרתי לו, תשמע, אני רוצה לראות את בבי יאר, אני רוצה לראות את קייב, אני רוצה לראות את זה. שלושה דברים שאני רוצה לראות. אני נמצא ברוסיה, כמה? שישה שבועות. מותר לי ללכת ליומיים לטיול? אני רוצה להכיר את רוסיה. אז הוא אמר לי, אני אנסה. הגנרל אמר לי, אני אנסה להשיג בשבילך. למחרת היה אוטו למטה, והאוטו שלהם, מה שם האוטו? אוטו נוסע, יכול לנסוע בחול, חביבי, בלי שום בעיה. האוטו, המכונית שלהם היא טובה מאוד. יש לך מתג, נכנסת לבוץ, אתה עושה ככה, אתה עובר את הבוץ, כמו אני לא יודע מה. גמרת לעבור את הבוץ, סוגר את המתג, נוסע על כביש. תעזור לקח אותך לסיום, בשיחת הסיכום. מה? שיחת הסיכום. רגע, כן. אני אמרתי, שלושת הדברים שביקשתי לראות, קיבלתי. בכל מקום, הגויים התפעלו. אבל מה זה התפעלו? לנו היה אלבום, גם של הקרוסלה ברפת, גם של הזה, כל הדברים האלה. העיניים שלהם יצאו. הפרות שלהם היו עם הבטן ככה בפנים. הפרות שלנו, כל אחד בומבה. ההבדל בין פרה ישראלית לפרה רוסית, יום ולילה. יום ולילה. עד כדי כך, שמנהל החווה, הוא, איך נקרא, אני רציתי להגיד ארכיאולוג, לא אגרונום, לא, אבל הבנת מה שאתה, אני רוצה. הוא הסתכל באלבום, הוא אומר, חכה רגע, לקח אחד מהחבר'ה שלו, הוא אמר, תביא את מנהל הרפת. מנהל הרפת הגיע, והסתכל על התמונות וכמעט רצה לבכות. מה יש לו ברפת ומה יש לנו? ואני אמרתי להם, תראו, אני לא בא מתל אביב או מחיפה. אני גם גר בקולחוז. אני גר בקולחוז, אבל קולחוז אחר, לא כמוכם. אז זה הגיע אותם. קודם כל יש להם חבר למקצוע, כן? גם... וזה היה, עשינו תעמולה בין הגויים ליהודים ובין היהודים לבין עצמם. והתחלתי ועזבתי, אז בזה נגמור. יום בהיר אחד בא אליי המפקד, הגנרל של הפרטיזנים.
הוא אומר לי, אריה, אתה מוכן שתדברו ותארגנו את זה יום אחד לפני שאתם נוסעים? אמרתי לו, הכל, מה שאתה רוצה, רק דבר אחד, אתה מביא את האוטו ולוקח אותנו. אני לא קורא רוסית, החבר שלי גם לא קורא רוסית. מה, אנחנו לא יכולים לנסוע בעיר, שום דבר לא אומר לנו כלום, אנחנו לא יודעים אלא אני נמצא. אתה תביא לנהג שלך, שהוא ייקח אותנו והוא יחזיר אותנו. הוא אומר, בוודאי, אין בכלל מה לדבר. בואו נקבע זמן, קבענו זמן, טעינו קצת בשער שהיינו צריכים להיות, אבל לא חשוב. ואיפה היינו? איפה המקום שהוא לקח אותנו להרצות ולספר ולהראות שיקופיות? ולהראות, זה הרי עולם אחר. תשמע, אני אזוז הנה, שאתה לא צריך לזוז עם הראש. לא, אבל אנחנו נשנה אותה. אה! אתה בסדר, אתה צריך להסתכל עליי. כן, בגלל זה אני לא רוצה שתסתכל עליי מפה פשוט. אורייט. כן, זה היה האולם הגבוה של המפלגה הקומוניסטית בגומל. האולם הגבוה ביותר לאירועים, אירועים עממיים. טוב, זה היה נהדר. עכשיו, אנחנו התחלנו לספר. מה שאנחנו רואים פה, מה אצלנו, וכל הדברים, זה עברנו. תוך כדי הסיפור, מתחילים לעוף אלינו צטלח. צטלח זה פתקים. מהקהל עפו אלינו פתקים. אני מסתכל ברוסית. נתתי לגנרל, אמרתי לו, תקרא. אז הוא אומר לי, אורייט, אני אקרא. אז באחד כתוב, אני שומע מה שאתה מדבר על עלייה לארץ. האם זה בכלל מתאים בשבילי? אני בן 30. יש לי כבר ילד אחד. ואת, אני לא יכול ככה זה. נתתי לו לגמור לדבר. הוא גמר לדבר. אמרתי לו, טוב, אני אגיד לך מה. אני אגיד לך משהו. ואני לא מרמה אותך. איך התחלתי את הדיבור שלי בכלל באולם הזה? אמרתי לו, תראו, אני מדבר פראבדה, לא כמו העיתון. מה זה פראבדה? אמת. אמרתי, אני מדבר אמת, לא כמו העיתון. העיתון הרוסי פראבדה דיבר אמת, שום דבר לא. על כל פנים, כל הקהל פרץ בצחוק. ואיך אני אגיד? קניתי אותם. אחרי הצחוק הזה, הם השתחררו מהפחד לדבר עם ישראלי שהם לא מכירים ולא כלום וזה. ואז מה ענית לבחור הזה? מה? עכשיו ככה? אמרתי לו, תראה. במקומך, הייתי מחר הורס את המזוודות, לוקח את הילד שיש לך, ועולה ארצה. אתה בגיל המצוין. בשביל לעלות ארצה. יש לך משפחה, ילד אחד, אין בעיות. עוד פתק. אני כך וכך, יש לי ילד, ואני בגיל כזה וכזה. התחלתי לשאול שאלות את האנשים הבאים גם כן. יש לך מקצוע? במה אתה עוסק? אני מקבל מידע מכל אחד, במה הוא עוסק. ואני שומע אותם. ואז היה מקרה, יהודי מבוגר, בן 70 ומשהו, והוא שואל שאלה, אם הוא יכול לעלות. אני אסתכל עליו,
אני שואל אותו, אתה נשוי? אומר, לא. יש לך אישה? לא. אז אני מבין שאין לך גם ילדים. לא. ואתה בן 70 ומשהו, שזה כבר לא גיל צעיר. הייתה לי בעיה, ואני עונה לו. והוא חיכה לתשובה הזאת ככה, זה. ונו, מה אתה מציע? אמרתי לו ככה, אני נמצא בגומל כבר חודש. אני מכיר כבר את החיים שלכם, פחות או יותר. אין לך מה לעלות ארצה. אתה, יש לך חברה פה. יש לך פה המועדון של החיילים, איך זה נקרא? הווטרנים. יש לך פה מועדון. יש לך פה חנות שמוכרת לך דברים ברבע מחיר, משום שהיית חייל. יש לך זה, הכל יש לך פה טוב. והעיקר, יש לך פה חברה. עם מי תדבר בארץ? אם אין לך משפחה ואין לך זה ואין לך, עם מי תדבר? אתה לא יכול לדבר עם ילד ישראלי, הוא לא יבין אותך. אמרתי לו, אתה תישאר פה, תגמור את חייך יפה, עם החברים שלך, במועדון שלך, למה לך להשתגע? אחר כך, בא עוד פעם זוג מבוגר, אמרתי להם, תראו, אתם מתקרבים ל-80. כל מה ששאלתי אתכם, אמרתם, לא, אין לכם אף אחד. אמרתי, שמעתם מה שאמרתי לבחור הזה, זה דומה לכם. אבל, יש הבדל קטן, אתם שניים, והוא אחד. לא יותר קשה מה שלכם. לכם יש משפחה, אתם חיים יחד, אז אין בעיה, אבל. אמרתי, תראו, אתם, לא רק שיש לכם פה חיי חברה, יש לכם חיי משפחה. מה ש... מקום אחר אין לכם. אמרתי עוד משהו, תראו, החיים פה בשבילכם הם נפלאים. ממשלת רוסיה דואגת לחיילים שלה. זה אני יכול לומר. יופי, היא דואגת. ממה שאני ראיתי פה, כל אחד מכם יש לו הכל. מה שהוא רוצה הוא קונה ברבע מחיר. זה עולם אחר. המדינה דואגת לחיילים המשוחררים. ואמרתי להם, תראו, כל עולה חדש שמגיע ארצה, סובל 4 שנים. זה אמרו לי במשרד החוץ. תאמר את האמת, שהם... שארבע שנים הראשונות הם קשורים. מה? שארבע שנים הראשונות הם קשורים. אתה סובל, אתה זר, אתה כל הדברים האלה. אחרי 4 שנים, את אותם הצרות אתה עושה למי שבא אחריך. אמרתי, אנחנו יודעים את זה. זה אצלנו בארץ. אבל 4 שנים כדאי להשקיע. כי אתה תראה את ההבדל בין החיים בארץ, החופשיים, בין החיים ברוסיה, שהכל ככה. בקיצור, אני אמרתי, אנחנו אמרנו את האמת. ואני חושב שאם היה משהו שקנינו אותם במשהו, זה בדברים הישרים שלנו. לא אמרתי להם, כמה טוב פה בארץ, תראו, יהיה לכם את זה ויהיה לכם את זה. אמרתי, לא, יהיה לכם קשה. 4 שנים, אני כבר אומר לכם היום, יהיה לכם קשה. אתם לא יודעים את השפה. לוקח 4 שנים עד שאתה לומד קצת את השפה. לוקח... היו חבר'ה ביניהם
באו אליי אחרי זה צעירים ואמרו, אתה 100%, אנחנו עולים. אמרתי, מצוין. אם הצלחתי להעלות אתכם, היה שווה שנסעתי. זהו, אין חוכמות. אני רוצה, יש שני דברים לסיום. כן. אחד, שתגיד כמה מילים על המשפחה. נולדו שני ילדים באין צורים, אחרי זה פה. פה נולד חנן. פה נולד השלישי. כן. שלושה ילדים יש לך? שלושה ילדים. את השמות ואת העיסוקים. כן, למה לא? זה... אז ככה. שלמלה הבכור, שהיה בצבא, עד לדרגה גנרל, אני יודע איך לקרוא לזה, היה בדרגה גבוהה, אבל לצערי היה אדם אחד שהפריע לו. מי זה? רבין. רבין אמר, אצלי הדוס הזה לא יעלה בדרגה. ככה. הוא אמר את זה לפני הקצינים שעמדו סביבו. הוא אמר להם, אתם רואים את הדוס הזה שם? הוא לא יעלה בדרגה. כל אלה שהיו מולו, סביבה, כולם עלו בדרגה. ונשלם אליה, הוא אמר, הוא דוס, הוא לא יעלה בדרגה. והיום מה עושה? עכשיו, זה כל כך, זה מחלה אצלי במשפחה. עם האבא אני אמרתי לכם, לא סיפרתי לכם. כן, סיפרת לנו. נו. על מלחמת העולם הראשונה. כן. שגם כן, אמר לו, לא, היא צודקת. כן, זאת הסיפור. מה עושה עכשיו שלו מלא? שלו מלא. תראה, בהתחלה הוא היה בחברת, איך זה נקרא? לא. בהייטק, בדיוק, זה מה שחיפשתי את המילה. אוקיי. בהייטק. זה לא מובן הייטק. ובחברה טובה. והוא פרס לו דרך שם. וכשהוא יצא מהחברה, כי הוא אמר, אני לא עלה פה בחברה, משום שאני מפריע למישהו לעלות בדרגה, והוא... אני לא... לא, זה לא הפריע. הוא ירד מזה והלך לחברה אחרת, התחיל לחפש שותפות כדי לפתוח בחברה חדשה, והיתר, האמת, אינני יודע. אני יודע רק דבר אחד, שהוא נסע עד יפן. עד יפן, כדי למכור דברים מסוימים במה שיש לו למכור. לא. הוא לא גר במשק. לא, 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 לא. הוא כבר כשהוא היה בצבא. בהתחלה הוא גר היה במסעות. בהתחלה. אבל אחר כך כבר הוא ראה את העתיד שלו בצבא. כן? אז מה, מה? אני אהיה בצד. ילד שני או ילדה שנייה? מה? שני או שנייה? שנייה, השלישי זה חנן. אופרה גם כן הייתה קצינה, הייתה מפקדת של 906. את יודעת מה זה 906? כן. כן. זה היה של הנחל. נכון, ובעיקר נשים. ואחרי זה הייתה עוד פעם איזה מאחרית בצבא, אני יודע מה. ואחר כך בחזרה למשק, והיא נפגשה עם שמואל, והם התחתנו, שניהם חברים בני משק. אז התחתנו, והיה להם דיור בבית, במשק, ויש להם עד היום בית לא רע, לא רע, די גדול. הם רוצים להגדיל אותו עוד קצת, שיגדילו, שיהיו בריאים. איך קוראים? חנן. חנן. חנן היה
סיירת, איך היא נקראה? בצפון, שכחתי כבר. בצפון, אגוז? מה? היה בצפון, אגוז. לא אגוז, לא אגוז. גולני, פרור היה בצפון. אני חושב שגולני זה היה. סיירת גולני. כן, סיירת גולני. והוא... הייתה לו יחידה טובה מאוד. הם היו אומרים תמיד, הוא היה קמבץ. מה זה קמבץ? קצין מבצעים. מה? קצין מבצעים. לא. קם בצהריים. הוא היה אוהב לישון. אבל החבר'ה כל כך אהבו אותו, לא העירו אותו. שישן. לא, הוא היה קצין טוב. עד היום הוא... בקשרים עם החבר'ה ביחידה. ו... בסדר, התחתן. ויש לו כמה, היו לו שישה ילדים. ואחת הלכה. אתה רוצה לספר עליה? יש השיר. למה את אהובה, למה זה. ככה היא הייתה בשבילי. אהבתי אותה מאוד. זה... תראי, האישיות שלה הייתה בלתי מודעת עד כמה יש לה אישיות נפרדת. עד כדי כך שטייסים היא לא עברה את קורס הטייס. בוא נגיד עליה רגע מילה, נגיד לפני המוות, שתמר הייתה הנווטת. היא הייתה, רגע, זהו. היא הייתה בקורס טייס. בסולו הראשון, כשהיא התחילה לטוס, היא ראתה שהיא לא שולטת באווירון. הוא עושה... ימינה שמאלה, ימינה שמאלה, ימינה שמאלה. אמר לה, מהמגדל, אמר לה, תרדי על המסלול, משהו לא בסדר אצלך. היא ירדה על המסלול, והאווירון המשיך ככה, עד שהוא הגיע לתוך השטח. אבל מה? היא פחדה ממה עלול להיות, היא הזניקה את עצמה. ברגע שהיא הזניקה את עצמה, צעקו לה מהמגדל, תקפצי, תקפצי, תקפצי. כי הם חשבו שהמטוס לא בסדר, עד כדי כך ש... זהו. כשהיא ירדה, שאלו אותה. היא אמרה, לא שלטתי באווירון. הוא שלט בי. זה לא נורמלי. אבל היא קפצה. מה? היא קפצה. היא קפצה, כן. במטוס, בסולו קרב, מטוס קרב, או מטוס אימון? זה... מטוס אימון, מן הסתם. אני לא זוכר. לא, אני לא זוכר. לא רוצה להגיד על זה. לא זוכר. כל פנים, היא עברה. היא קפצה מהאווירון. הכי יפה היה, בבית חולים, היה בכפר סבא. אני הייתי לבקר, נסעתי לבקר אותה, ומפקד החיל עומד על ידה. והוא אומר לה, נו, תמר, גמרנו, אה? אז היא אומרת לו, מה פתאום? היא רצה להמשיך, והיא המשיכה. והיא המשיכה. אז הורידו אותה מהטייס, כן, מהטייס, והביאו אותה ל... נו? להיות נווטת. והמעניין היה שבניווט כולם הקשיבו לה. לא לקצינים שלהם. זה היה נורא. היא אמרה בדיוק מה לעשות. כאשר המצרים הערבים בעזה התחילו לזרוק עליהם טילים,
היא אמרה לכולם, כל היחידה 1,000 מטר למעלה. היא רצה לבוא מעל גובה הטילים. היא עברה, היא ראתה עוד כמה טילים שמזנבים אחריהם, היא אמרה, עוד 1,000 מטר. כולם עלו עוד 1,000 מטר. אף אחד לא נפגע. אז היא אמרה, עכשיו, 2-2, אנחנו נרד להשלים את המשימה. המשימה הייתה, היה בית שהיו צריכים להפציץ אותו. והיא אמרה להם, איפה הבית? מה עושים? איך מגיעים אליו? הייתה הרי גם, מסתכלת במפות. נווטת. היא הייתה נווטת, היה לה חוש לזה, היא ידעה בדיוק. היא נתנה להם פקודה מה לעשות. הם עשו בדיוק מה שהיא אמרה. והיא הכניסה את הפצצות שלה בול באמצע הבניין. כל הבניין נהרס על מה שהיה שם בפנים. והם אמרו, תענוג ניסוע איתה. אתה לא צריך לעשות שום דבר. היא אומרת לך בדיוק מה לעשות. הם אמרו את זה עוד לפני כן, לפני ש... טוב, מה יש לי להגיד? איך היא נהרגה? איך היא נהרגה? איך היא נהרגה? היא עלתה על ההר ב... איך זה נקרא? נפל. לא, נפל, נפל זה, זה משהו. טוב, את יודעת. אנפורנה. אה? אנפורנה. כן, היא ידעה בדיוק לאן הם עולים. היה הרי נפילה של... הרי... השלג, מפלי שלג היו. היא נתערבבה במפל הזה, במפולת, מפולת השלג, ואחר כך היא קמה. היא קמה, והיא ראתה את החברה שלה שם בשלג, משכה אותה, הוציאה אותה, ולקחה אותה גם כן. והם שתיהן ירדו מההר למטה. כשהיא הגיעה למטה, אומרת לחברה, את יודעת שזאת וזאת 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 נמצאת תחת השלג למעלה. אמרה, מה? איפה תגיד בדיוק? הוא אמר כך וכך. היא עלתה חזרה את כל ההר, לא הוציא את החברה שלה מהזה מהשלג. היא הוציאה אותה מהשלג, והחברה כבר עמדה לפני מוות, כי הקור חדר. עכשיו, היא סחבה אותה, אבל בחלק האחורי שלה היא קפאה, וזה גמר אותה. זה גמר אותה, היא לא יכלה כבר לזוז, אין? כי היא קפאה מקור, וראו אותה החבר'ה, לקחו אותה. אבל זה כבר היה מאוחר. והיא הלכה. והם כולם ראו איך היא הוציאה את החברה שלה. החברה שרדה? מה? כן. זה דבר מעניין. עכשיו, זה אסון בנפאל האחרון באוקטובר 2014, נכון? כן. ואז כמה נמיר אוויר מחם. זה בגרמנית. מה אנחנו יכולים לעשות? כן. הרי יש גם, יש איזה משפט או משהו שאתה רוצה להגיד לסיכום, לסיכום התקופה של להיות, מה זה להיות לוחם בתש"ח? טוב. נגיד, ממקימי הארץ ועד היום. קודם כל, אני חבר ההגנה, משנת 42. והאימונים שלנו בהגנה היו לא נורמליים.
לא התחשבו בזה שאנחנו ילדים קטנים, לא התחשבו שום דבר. כל האימון היה אימון קשה, ואני הייתי אומר, אפילו אכזרי, עד כדי כך. אבל עשינו אותו. עובדה, עשינו אותו. מה יש להגיד? מה שלמדת בהגנה, להיות קשוח. לא מכל דבר להתרגש. יש, קורה משהו? קורה. אם אתה שולט בעצמך, אתה תעבור את זה, תחיה, ותזכור עוד משהו שיש לך בחיים שאתה עברת והצלחת. כחבר ההגנה, הדברים שאנחנו עשינו כשהלכנו מסביב לכפרים ערבים וחיפשנו מהכיוון הרוח של הכפר, שאף פעם לא באנו כאשר הרוח היא מאחורינו. משאז הריח שלנו נכנס לכפר, והערבים, הכלבים של הערבים, על המקום, יאכלו אותנו. וזה אחד הדברים החשובים, לדעת מאיזה כיוון אתה מסתכל על הכפר הערבי. כן? וראינו שכשאתה יודע מראש ואיך ידענו את הכיוון, כן, זה הכי טוב. אני כבר עכשיו מרגיש שהרוח היא פה. זה קר יותר. אתה לוקח את האצבע הקטנה, שם בפה, מעלה אותה ככה, וזה נותן לך את הכיוון של הרוח לכפר הערבי הזה. אז היו מקרים שהיינו צריכים לסובב את הכפר קילומטרים כדי שהכלבים הערבים לא ינבחו עלינו. אין? לא, אז זה אחד הדברים. אחר כך היה, איך נקרא הצמח הזה שהוא מלא בקוצים? צבר. מה? צבר? לא. לא צבר. אני שכחתי את שמו. צמח מלא קוצים. כן? והיינו הולכים, יש על יד כפר סבא, הכפר הערבי קקון. לוקחים אותנו מהישיבה, אתה הולך ברגל עד כפר סבא, זה בכלל לא בעיה. אתה הולך. אתה מגיע לשם, אומרים לך, אתם רואים את הכפר? עכשיו, אני מבקש מכם להגיד לי מאיזה צד אנחנו נלך לראות אותו. וכך כולם עשו את הדבר הזה, ככה וככה. אחר כך אנחנו הולכים מכנסיים קצרים. חבר הגנה לא הולך עם מכנסיים ארוכים. זה בושה ללכת עם ארוכים. אתה הולך עם קצרים. אל תצחק. האידיוטיות הזאת עלתה לנו מיליון נקודות אדומות לכל אחד ברגל. מה? סרפד, בדיוק. מיליון נקודות אדומות. אבל ככה אומרים לך. זה מה שאתה עושה. שטות, אבל מעל אש. אתה מסוגל גם את זה לעבור. עברנו עוד הרבה דברים. אבל אני אמרתי לך פעם על המגדל מים וזה. אני כל פעם חושב על זה. איך לקחו ילדים לעלות על מגדל מים, ואיך עלינו? בהליכת זיקית, על החבל, מהעץ למגדל למעלה, הגענו בהליכת זיקית, הגענו למעלה, שם למעלה נתנו היפוך על המעקה של הזהו, והיה בסדר גמור. זה וכשאתה יורד מלמעלה, אתה לוקח את האומגה,
יורד עד למטה. כן, הרבה דברים שעשינו זה. משפט אחד לסיכום. פחד אחד לסיכום. מה שנראה לך קשה באימונים, ואתה יכול אפילו להגיד איזה מין מדריכים יש לי, מה הם עושים, הם משוגעים, זה מציל חיים. כשאתה מוכן ללכת בשדה קוצים, איזה ערבי ייכנס לשדה קוצים? לא נכנס. אתה כבר הרווחת ביטחון מסוים כבר לפני כן. כן? ואתה חייב לדעת מאיזה צד הרוח, באיזה שעה אתה בא נכנס לכפר הערבי. כן? וזה לא פשוט, קקון. כפר ענק. כפר ענק. היום הוא כפר קטן. איפה הם הכפרים הגדולים? היום? כן, בהר חברון. כפר שמתחיל פה, בצפון, הולך לאורך כל הרכס, הוא עובר בחוץ, באמצע את הישיבה הזאת, איך היא נקראת? עתניאל. כן? הישיבה הזאת היא באמצע הליכה. ואתה עושה את זה, אתה הולך. אין מה לומר. רגע, אתה לא לקחת ממני את זה. תודה רבה.